לחיים לחיים יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. מספרים שרב מנדל פוטרפס בזמן היותו בברית המועצות הוא עסק בהחזקת הישיבה, לאסוף כסף על מנת להחזיק את הישיבה. פנה לרב מנדל וביקש ממנו שיהיה משפיע בישיבה בכפר. ורב מנדל אמר, מה לי ולזה? אני עוסק במסחר, אני עוסק בענייני גשמיות, מה לי ולמשפיע? ואז הרב אמר לו, כך מספרים, שתדע לך, אז תמימים זיינן רובום שברובום, מצויונים שבמצויונים. הרב עשה את נחתה ואמר, ואפשר כולם. והאפשר כולם הזה, זה היה זה שנתן לרב מנדל את החיות לאורך כל השנים בזמן ההשפעה בכפר חב"ד. סיפור נוסף שאותו שמעתי בעצמי מרב מנדל, ההנהלה של הישיבה קטלגה את הבחורים שיש את אלה שהם א' שבאלף, אלה שמקוטלגים כב' שבאלף, אלה כסוג ב', ג', אלה כסוג ד', עד ד' שבד', כל אחד מארבע סוגים. ונתברר שזה היה כנראה קטלוג מאוד מאוד חיצוני. רב מנדל מספר, כשהגיעו הגזירות של הקומוניסטים, סגרו את הישיבות, הכריחו אנשים לעבוד בשבת, הרי אלה שהיו ברמה הגבוהה של האלף שבאלף, הלמדנים הגדולים, הם מצאו ראשונים את ההיתרים מדוע חייבים לעבוד בשבת, כי זה פיקוח נפש, ישר לחיות בלי זה. אבל הדלת שבדלת ראש בקיר, שבת זה שבת ולא יזוזו מכלום. והם החזיקו את היהדות בזמן הקומוניסטים. זה לא סוד שגם היום יש ישיבות שמקטלגות את הבחורים בצורה כזו ובצורה אחרת. אבל באמת, בכל תומים ותומים יש את כל הדברים. ופה משתדלים מאוד לגלות אצל כל אחד גם את המעלות שיש בלימוד התורה, וגם לתת את האפשרות בהפצת היהדות ובפרסום בשורת הגאולה, וזה מה שמחזיק היום את היהדות. לחיים.